ביום ראשון הבא עלינו, אנחנו מקווים לישועות ונחמות, אבל צום י"ז בתמוז זה מתדפק על דלתנו, ויחד עמו שלושת השבועות, ימי בין המצרים. חמישה דברים אירעו בי"ז בתמוז. המפורסם שבהם פריצת החומה, בקיעת החומה, ובקיעה העיר, בלשון המשנה. ויחד איתם, עם האירוע הזה, עוד אירועים נוספים. בעבר עסקנו הרבה בביטול התמיד. וגם הועמד צלם בהיכל. הגמרא מסבירה במסכת תענית שלא הועמד צלם אחד, אלא הועמדו שני צלמים. להעמיד צלם בהיכל, או להעמיד צלמים בהיכל, טוען המהר"ל בספרו נצח ישראל פרק ח', זה לעסוק בוויכוח תרבותי. זה להציף מחלוקת ענקית, מחלוקת של תרבות. הועמדו צלמים בהיכל, אומר המהר"ל, שהיו כאן ריבוי כוחות. והיו סבורים להשלים הבית בריבוי כוחות. שאתה יהיה אלו שני צלמים משלמים הכל עד שיהיה הכל. הלשון של המהר"ל, שהיו סבורים להשלים הבית בריבוי כוחות. זאת אומרת, הייתה ואמינה שמחשבה כזאת, שהיא לא נגד המקדש, היא לא נגד הקודש. היא לא, היא בסדר גמור, הקודש הוא בסדר גמור, צריך להשלים אותו. הוא חסר. מה חסר לו? חסר לו שיהיה עוד. ריבוי כוחות. הצלמים הם רבים, יש ביניהם מגוון, כל צלם ודאי קצת שונה מחברו, הצלמים כוחות מחולקים. מאבק תרבותי שהוא לא מאבק נגד הקודש, אלא הוא יוצר אווירה שהקודש הוא לא מספיק. שצריך להשלים, אז הקודש הוא, יש לו נכות מסוימת, יש לו חיסרון. עכשיו צריך להשלים את הבית בריבוי כוחות. והביטוי הוא קשה בחז"ל, קצר המצע מהשתרע. חס ושלום משל למה הדבר דומה? לאדם שהוא לא נגד אשתו, היא לא נגד רעייתו, אין לו שום דבר נגדה, הוא מאוד אוהב אותה ומעריך אותה, אבל הוא אומר שזה לא מספיק. יש כמה דברים בבית שחסרים כמה דברים. חסר לו כמה פונקציות נפשיות, רגשיות, זה בסדר, זה לא, את מצוינת, אבל יש פה, פשוט חסר לי. מכניס צרה לביתו. צר המצע מהשתרע. כן, להשלים הבית בריבוי כוחות. עוד לפני שנחרב הבית, כבר אפשר להחריב אותו. זה חורבן מיוחד. זה לא חורבן של לתקוף את הקודש, זה חורבן על ידי יצירת תודעה, יצירת תפיסת עולם, מחשבה, תרבות, שהקודש לא מספיק, שהקודש חסר. מה חסר בקודש? הקודש לא מספיק מאפשר מרחב של הפכים, של שינויים,
בקודש יש תביעת אמת, בקודש יש רצון לבנות בית, בית המקדש. ובית הוא, יש בו מסגרת, ויש בו איזושהי אוטונומיה, יש לו איזה מבנה משלו, עצמאי, לא הכל נכנס אליו, הוא לא פרוץ לכל עבר. חסר לקודש, חסרה לו פתיחות, חסר לו עושר תרבותי. הוא זקוק להשלמה. בי"ז בתמוז, אומר המהר"ל, מתחיל הבירור העקרוני של חורבן המקדש. המקדש עוד לא נחרב בפועל, אבל הוא נחרב בתודעה, הוא נחרב במחשבה. הוא נכנס למיצר. להכניס את הקודש לבין המצרים. זה עניין תודעתי. שהוא צר, יש לו טריטוריה, אבל הוא לא מספיק. צריך עוד. חסר. צריך להשלים. זאת עבודה זרה נוראית. זאת עבודה זרה נוראית שאומרת שהקדוש ברוך הוא, שהקודש הוא לא, הוא לא מקיף הכל, הוא לא ברא הכל, הוא לא אדון הכל. זו עבודה זרה שלא מאמינה בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. איך ייכנסו למקום שהוא הכל? הרי הוא אחד כולל, אומר המהר"ל. הקדוש ברוך הוא כולל אחד. אין בלתו. צריכים להכריע, צריכים להבין שפה כבר עכשיו מתחיל החורבן. אתה רוצה להחריב את ביתי. לירושלים יש חומה. אני חומה. חומה זה לא רק צורך ביטחוני. זה כמו שאומר המהר"ל בהמשך הספר נצח ישראל, בפרק נון א', חומה כמו גדר, מלשון הגדרה, גדר. הגדרת העיר. החומה בה יוגדר העיר, עד שנקרא המקום על שם החומה. זאת אומרת שזה עקרוני לירושלים שיש לה חומה. חומה זה בית. אדם שאינו נשוי נקרא שאין לו חומה, אומרת הגמרא ביבמות פרק שישי. חסרה לו הגדרה. האם בכלל אנחנו רוצים חומה לירושלים? חומה זה חיסרון, יאמר מי שיאמר. חומה זה משהו צר מדי. צריך להוסיף תוספות מבחוץ. אם אתה לא תוסיף, אתה חסר. אתה לא שלם, יש המון דברים שלא הוכנסו פנימה. להתאהב בחומה. גמרא בבא בתרא פרק 50 מדברת על האבנים היקרות שמהן בנויה חומת ירושלים. לשמוח בחומה. להתרגש ממנה, לראות איזה אור יש בה.
החיסרון מתחיל בנו. החיסרון מתחיל בנו שאנחנו מתעצלים. מתעצלים לראות איך דבר שנראה שהוא לא כלול בחומה, בעצם החומה כוללת אותו. ומאירה אותו, ומסדרת אותו, ומחברת אותו. יש ביטול תורה, עצלות. מבט ראשון, זה נראה חסר. חסרים פה כמה מרכיבים. אין את זה ואת זה ואת זה. סגרת חומה, יש כמה דברים שנשארו בחוץ. ומה איתם, ומה עם זה? בוא נשלים אותם. החומה רק מפריעה, בוא נפרוץ אותה. בוא נבקיע אותה. בוא נעמיד שני צלמים. ההיכל לא שלם. זאת רק בטלנות. זו בטלנות של אדם שהוא אומר שאשתו לא מספיקה. הוא בטלן, הוא עצלן, הוא לא עמל. באותו יום, י"ז בתמוז, שרף אוסטומוס את התורה. יש פה ביטול תורה. לומר, החומה היא מפריעה. חכמים הם נטורי קרתא, שומרי החומות זה תלמידי חכמים, אנשי התורה מפריעים, החומה מפריעה. לומר שצריך עוד צלם, זה ביטול תורה. קריאה שטחית של התורה, חוסר עמל בתורה, התבוננות, כמה התורה, יש לה המון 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 מה לומר על כל הנושאים בחיים שלנו, כמה מאירה את כל תחומי החיים שלנו. כי האבנים של החומה הם אבני אקדח, אבנים קודחות, מאירות. אבנים אדירות שמאירות לכל עבר. זה לא חומה מצומצמת וצרה, זה חומה שקוראת לך, בוא, תעלה, תאיר, תיצור עיבוד, תראה איך גם הנושא הזה בעצם התורה כוללת אותו, רק לא שמת לב, מבט ראשון. לפני כמה שנים אמר לי פסיכולוג מאוד מאוד בכיר, מפורסם, גדול, אמר לי, אני לא מבין למה ללמוד כל כך הרבה פסיכולוגיה. הוא אומר לי, ככל שאני לומד יותר תורה, אני רואה שהכל כתוב שם. הכל כתוב בתורה. זה נכון שיש חול. אבל העבודה והעמל, עמלה של תורה, זה איך כל דבר של חול, עכשיו, אנחנו מבררים אותו, ובעצם הוא מואר, הוא כולל, התורה כוללת אותו, מתייחסת אליו, מאירה אותו. אנחנו לא צריכים להשלים, התורה לא זקוקה להשלמות, היא לא חסרה. התורה זקוקה לעיבוד, להעמקה, לבירור, לשאיבה של כל מה שתמון בה. אני חומה ושדי כמגדלות. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, הם עומדים בשערי החומה, והם מופקדים על דבר החומה. יש הרבה לחומה, המון המון מה לומר. אבל כשיש עצלות של תורה וביטול תורה ושטחיות חס ושלום של תורה, אז החומה הופכת לאויב, ותלמידי חכמים הופכים לאויב. אמר רבי יוחנן, עתידה ירושלים שתיבנה שלוש פרסאות למעלה.
משהו מורם, גבוה. צריך לטפס אליו. שלוש פרסאות גובה מעלינו. פרסה זה 4 קילומטר. אז תדע, ירושלים, תפוס גובה של 12 קילומטר. אתה אומר, זה הר כזה, זה, לא יודע מה. ושמה תאמר, יש צער לעלות אליה. תמוד לומר, מי אלה כאב תעופנה. אפשר להסתכל על ירושלים עם עיר הקודש ולומר שהיא למעלה, שלוש פרסאות, היא מנותקת. היא חסרה. היא לא פה. היא קדושה, היא קדושה מדי. קדוש, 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 שלוש מדרגות. יש צער לעלות. שמא מפני הכבדות החומרי המבדיל בינם לבין הקדושה, אומר המהר"ל, יש צער לעלות. מה שגורם את התחושה שיש פה קודש שלא חסר, שחסר, שיש צער, הוא צער. זה הכל בנו, זה הכבדות החומרי. זה בעיה אצלנו, שלא עשינו עיבוד רוחני. כיונים אל הרובותיהם, העוף פורח באוויר מפני קלות החומר שלו. וכן יהיה ישראל יהיו דומים לעוף, שלא יהיה להם מעכב. לא יהיה חומר שלהם גס וכבד, כמו חומר ענן, שאינו נחשב מן התחתונים. השינוי הוא אצלנו, השינוי הוא בא בעולם המושגים שלנו. כשאנחנו, תפיסת העולם שלנו היא חומרית, וכך אנחנו באים אל התורה וכך אומרים אל הקודש, אז באמת הוא נראה צר. זה הכל בגלל שאין לנו מעוף. בגלל שלא, שאנחנו לא מספיק עפים. אולי אנחנו מפחדים לפרוס כנפיים, לגלות שבאמת בתורה יש את הכל, והיא מראה את הכל. וירושלים, הכל נמצא בירושלים, ציון מכלל יופי, הכל כלול בציון, לא חסר דבר. ציון צריכה דרישה. אין דורש לה. מכלל לבה היא דרישה. כמו שצריך לדרוש תורה, צריך לדרוש לציון. דרשה זה מאמץ, זה עמל. זה לא שטחי. זה עיון. כמו שבתורה לא חסר דבר, ובירושלים לא חסר דבר, בימים האלו שבין המצרים אנחנו צריכים לשנן שוב ולחזור שבארץ ישראל לא חסר דבר. ואם חסר, אצלנו חסר. אם ריק, מכם הוא ריק. כי בארץ ישראל לא חסר דבר. כמו שאנחנו לא זקוקים לתוספות, אנחנו לא צריכים שום תוספות. הכל פה. יש לנו הכל, לא חסר דבר. ימים של בין המצרים זקוקים לא רק לאבל, אלא גם לתיקון. תיקון חיבת ציון. תיקון חיבת ירושלים. והחיבה היא כשאתה לא צריך גורמים בחוץ. זה מעיד על החיבה. חיבת רעיה זה שאין צורך באף אחת. היא הכל. אחת היא יונתי ראיתי, אחת, לא צריך אף אחת אחת. חיבת תורה זה שהיא הכל. תורה היא ככה דכולה בה. חיבת ארצנו.
כשנושאים עיניים החוצה, חס ושלום, כביכול חסר לנו פה, זה מה ששובר את החומות. את חומת השלימות עם עצמנו, חומת השמחה במה שיש לנו, העמל לשאוב ולמצות ולקחת מלוך אופניים מכל ברכת השם אשר עלינו, בתורה ובארץ ובירושלים. אז כשיש ביטול תורה חלילה, אז צריכים לגלות. בגלל ביטול תורה גולים מהארץ. על עוזבה מתורתית. זה לא רק עונש, אלא זה בדיוק העניין. אם עוזבה מתורתי, לא מוצאים בה, אז גם בארץ לא מוצאים. אז מתחילים לחפש החוצה דברים, אז כמו שמחפשים החוצה מחוץ התורה, גם מחפשים ארצות אחרות, אז הגלות היא פשוט משהו שמגשים את בדיוק מה שחשבת כל הזמן. זה משקף, הגלות זה... זה אומר שזה מה שיש פה לא מספיק, חסר, צריך השלמות, אז זה נקרא גלות. הגלות מתחילה בתודעה שחסר, שאני צריך השלמה. אז הנה אנחנו בגלות. אמרת שחסר לך, שאין מספיק פה בירושלים, שארץ ישראל לא מספיקה, שהתורה לא מספיקה, אז באמת יש גלות. תיקון גדול לדעת שאין צר, להרגיש, לחוות, לבנות את זה שאין צר, לצאת מהמיצרים זה שאין מיצר. התורה לא צרה לנו, וארץ ישראל לא צרה בעלינו, וירושלים לא צרה, רחב לנו מאוד, הרחיב עם מקום ההולך. כל כך הרבה היא נותנת לנו התורה, כל כך הרבה רוחב היא מעניקה לנו. דדיה ירווך בכל עת. כמה עונג, כמה עניין, כמה מחשבות, כמה רגשות, כמה תרבות. אבל תרבות דיברנו שבוע שעבר, מספיק כבר, קיבלתי על... שכבר מספיק, הגזמנו כבר. חומת ירושלים, אומר המהר"ל, בנויה מחסד וטוב. מאבני שוהם, כי השוהם הגוון שלו מורה חסד וטוב. פני העיר, אבני אקדח מאירים, כמו פנים מאירים של אדם שנאמר חוכמת אדם תאיר פניו. זה לא רק שלא צר, יש עודף. זה לא רק שצריך השלמות, אפשר לחלק. ונוות בית תחלק שלם. כשהבית נווה, כשהבית מרגיש שלם ומלא בתוכו, זה יכול לחלק. לא רק שלא חסר, הוא מחלק לאחרים. מציון תצא תורה. זה לא רק שלא יהיה חסר, לא רק שלא חסר דבר מציון, היא לא צריכה לייבא, היא מייצאת. ההגנה הכי טובה זו התקפה. לא התקפה עוינת, אלא התיקון הגדול על מחשבת המיצר, זה אדרבה, יש לנו עודף, אנחנו יכולים לחלק מי צריך. כל טוב יש לנו, ברוך השם, בתורה, בארץ ישראל, בירושלים. אנחנו יכולים להציל לאחרים גם. ציון נשפטתי בדבש, שווה בצדקה. ירושלים נגאלת בצדקה.
ירושלים ניגלת בתודעה הזאת שלא חסר לנו דבר. צדקה תרומם גוי. רגשי נחיתות כלפי עמים אחרים, כלפי אומות העולם, כאילו חסר לנו, אנחנו צריכים לייבא תרבות משם, נימוסים משם, היגיון משם, שפיות משם, נורמליות לייבא, כל מיני מצרכים אנחנו צריכים לייבא. זה מיצרים, זה תחושת מיצר, צר לי, אני צריך, קטן לי פה, אני צריך, חסר לי, אני צריך השלמות. אז אנחנו צריכים לייבא ממקומות אחרים, אנחנו מרגישים חסרים, מתביישים במה שיש לנו, חס ושלום. נבוכים. כל כך הרבה צרות דעת, אבל גם תחושת מצור ותחושת צרה. בגלל המועקה הזאת. בגלל הבושה שבחומה. מתביישים בחומה. להפך. שיבואו, יקבלו מאיתנו, יש לנו המון מה לתת. אנחנו, יש לנו מה לקבל, ממי, ממי? מה יש להם לתת לנו? מה יש להם ללמד אותם? מה יש להם כבר? כמה דברים טכניים. דברים מהותיים של החיים, של תודעת החיים, של בניין, של הנפש, של הרוח, של המשפחה, של עם, של מוסר, של צדק, משפט, של מה זה חברה, הם יכולים ללמד, מה הם יכולים ללמד אותם? ימים שבהם אנחנו נדרשים ליותר גאווה אמיתית, גאוות של עם השם שגאה באלוקיו ורחב, ידיו רחבות, ארכיבי. אנחנו לא צריכים לתת להם דין וחשבון. נכון, יש לנו חומה ועוד איך חומה, חומה מהירה. ירושלים כולל את הכל. מעלה עליונה נבדלת. שלמה בלי חיסרון, כך לשון אומר. התודעה של ירושלים, זה תודעה של גאווה שלנו. זה של שמחה על מי שאנחנו. איזה בשורה דתות אחרות הביאו, אפשר לחשוב. איזה מסרים, מה יש לנו לייבא משם? מה יש לייבא מכל המהומה התרבותית, הדתית, החברתית, האידיאולוגית, מה יש כל כך לייבא? מה יצא משם? נורא והיום, צריך לחדד את הגאווה האמיתית. הגאווה האמיתית היא שאין לנו מה לייבא בכלל מושגים משם. גאוותנו הגדולה שאדרבה, הגיע הזמן שנייצא. ונהיה גאים בייצוא שלנו. שבארץ ישראל צריכים להביא הבלים. כי משהו פה חסר, אז צריך לייבא הבלים מאומות העולם בשם ביטויים של גאווה, השם יעזור לנו. זה חורבן. חסר לנו מה לומר, אנחנו צריכים לייבא מבחוץ, ואז למצוא חן, וזה, עכשיו אנחנו נחשבים נורמליים ושפויים. כי הנה הבאנו מבחוץ, הנה אנחנו בסדר עכשיו. הקודש חסר, צריך להוסיף לו. היהדות לא מספיקה, היא צריך עוד תוספות. צריך להוסיף ליהדות עוד קצת מדבקות. אני לא יכול להגיד רק יהדות, אי אפשר, זה לא שלם. צריך להוסיף לזה הגדרה מפה, תוספת משם. לייבא. זה נורא.
איפה הגאווה שלנו? יש לנו גאווה גדולה, יהדות זה מספיק. יש לנו עולם ולא, ההפך, יש לנו המון מה לומר. זה קו אחד בין היבוא התרבותי לחולשת כושר העמידה. כאילו אנחנו חסרים. אנחנו מתקנים, ואנחנו צריכים לתקן עוד ועוד את את המיצרים, את המצור. אנחנו לא במיצרים. ירושלים חומתה הולכת ונבנית ותיבנה עוד. וכך נאמר בעזרת השם, אנחנו מקווים שבתשעה באב לא נצטרך לומר עליה, זה יקרה. ואני אעלה לחומת אש סביב, יש חומה. בהחלט יש חומה, זה חומת אש סביב. זה עניין עקרוני שיש לירושלים חומה. חומה מהירה, מחממת. אוי למי שחושב ש יכול לשחק עם החומה הזאת. חומה אדירה. חוכמת אדם תאיר פניו. אחריות מאוד גדולה שמוטלת על כתפינו. אחריות של עמל תורה, עמל עמוק של רוח ודעת, לשאוב עוד ועוד, כמה כרחא דכולא בה, כמה הכל פה, כמה תורת השם משיבת נפש, כמה פיקודי השם ישרים מסמכי לב, כמה ארץ ישראל הכל בה, כמה ירושלים הכל בה, כמה בירוכנו, אנחנו, יש הכל, כמה אנחנו גאים, גאים באמת. עבודת תודעה בנו, זה עבודת תודעה של הסברה וחינוך. אשריך ישראל, מי כמוך? אם אפוסטומוס שורף את התורה, אז אנחנו נעמיד אותה. ביתר סט, ביתר עומק, ביתר חיים. זה נקרא גאון עוזנו, כך קורא המהר"ל לבית המקדש. גאון, גם במעשה התנ"ך, גאון עוזנו. שאבתם מים בססון ממעייני הישועה. הישועה תלויה בפעולת שאיבה. צריך לשאוב. זאת משימה. זאת המשימה שלנו, לשאוב. עוד ועוד לשאוב. יש המון מה לשאוב. זה מעיין, צריך לשאוב. עוד ועוד ועוד. אם לא נשאב, לא נראה את הישוע, נרגיש שחסר. ואנחנו מזמינים לפה גורמים זרים, ויחד איתם את כל חולשות החוסר ביטחון עצמי. התרבותיות והלאומיות. כלל גדול אומר לנו ישעיהו הנביא, זה סוד הגאולה. לשאוב מים, כל הזמן לשאוב. כמו שאדם יגיד ששבת זה יום חסר. שבת זה יום מאוד מאוד צר כזה. אי אפשר לעשות את זה, אי אפשר לעשות את זה, אי אפשר. זה היום הכי צר בשבוע. הכי מצומק. הכי לא נעים, לא נוח. הוא לא רחב שבת. כאילו אדם מוצאי שבת, עכשיו עברנו שיעור מוצאי שבת בתל אביב. אדם מוצאי שבת, נושם לרווחה, יצאנו מהמצא, מן המצא. עד עכשיו היינו במצא, הנה,
ענני במרחב, חס ושלום, מוצאי שבת, אפשר להתרחב? חלילה. שבת היא הכל. שבת היא קלה, שבת היא מלכה. לקראת שבת הלכו ולך כי היא מקור הברכה. הכל נמצא בשבת. הפנים, הכל, הכל, נשמה יתרה יש בשבת. אז מה קורה בשבת? אסור זה אסור, אסור, אסור. אין, לא, להפוך. יש, איך נפגשים עם העולם מתוך נשמה יתרה. איך הנשמה יתרה צובעת את העולם עכשיו, צובעת את החיים. כשיוצאים משבת בפסוקי ההבדלה, ושאבתם מים בססון עם מעני הישוע. הפוך, לשאוב מה תמון בשבת, מה היא אומרת לנו על ימות החול. שבת שמה הרוחב. אם תשיב משבת רגליך ואכלתיך נחלת יעקב אביך נחלה בלי מיצרים. אין מיצרים, ההפך, המיצרים זה כשיוצאים מהשבת. צריך לשאוב מהשבת, לשאוב מירושלים, לשאוב מהתורה. כך מנצחים את המיצרים, את הדמיון של המיצר. על עמך ברכתך סלה. השם צבאות עמנו, משגב לנו. דבוננו יש מחירים כבדים, מחירים תרבותיים, מחירים חינוכיים, מדיניים, צערנו גם מחירים חיי אדם. כי עדיין השיגוע בין המצרים. עדיין אנחנו לא פתרנו לגמרי בתוכנו את המחשבה הזאת, את התודעה אצלנו של מיצרים. אז רודפי הישיגוע. ככל שאנחנו בעזרת השם בתוכנו, בתודעה שלנו, במוח, בנפש שלנו, יוצאים מהמיצרים, שמחים בחומה. באבנים האדירות, מאירות האלו של החומה של ירושלים, אנחנו הולכים ונושאים מן המצר, קראתי יא ענני במרחב יא. העולם הזה הוא צר, העולם הבא הוא המרחב. העולם הבא נראה מאוד מסכן כזה עלוב. מה עושים שם? צדיקים יושבים כל היום. אתם מתרים בראשם, לומדים תורה, זה מאוד כזה צר. רק יושבים, אתם מתרים בראשם וזהו, ואין זה ואין זה ואין כלום. עולם הבא מאוד משעמם נראה עולם הבא. אין קניות, אין בילויים, אין זה רק תורתם בראשיהם. אבל העולם הזה הוא הצר. העולם הבא הוא המרחב. אל המצר קראתי יא, זה העולם הבא. לחשוב על העולם הבא, אז אתה במרחב. דווקא כשאדם יודע שהוא בפרוסדור והוא יש טרקלין, אז הפרוסדור עכשיו מקבל את רוחב. בזכות שהוא קשור לטרקלין. משם המרחב. מהשבת המרחב, מירושלים המרחב, מהתורה המרחב. זה שינוי תודעתי שאנחנו כל הזמן צריכים ליצור אותו ולרענן אותו בקרבנו, בפרט כדי לצאת בין המצרים, לצאת מהרדיפה הזאת, לבנות את חומת ירושלים בליבנו, בנפשנו, במוחנו. לבנות את הגאווה, גאווה אמיתית. גאון עוזנו. איסורי המצפון שלי קשים, יכול להיות שעשיתי טעות כפולה, גם ביטול בית המדרש וגם בזבוז זמן לכולם, אבל ככה אני מרגיש שחשוב לפני שלושת השבועות קצת להתכנס.
סביב תודעת השאיבה, מאמץ גדול ביומים האלו של לשאוב. לשאוב, לשאוב עוד ועוד פירות ופירי פירות מתורתנו הקדושה, מארצנו הקדושה, מירושלים. ואז ראה זה פלא, לא יחסר לנו דבר. יגידו לנו, בוא, תיסע, לא נצטרך דבר. אני אסיים במילתא דבדיחותא. בכל זאת, עוד לא הגיעו בין המצרים, אפשר לנצל את הדקות האחרונות. אני זוכר שלפני הרבה שנים, אולי סיפרתי את זה פעם, אבל לא נורא. לפני הרבה שנים היה איזו מודעה בחג סוכות, הרב דוב ליאור שליטא ידרוש שיעור בענייני חג סוכות. היה לפני הרבה הרבה שנים. אז שמחתי איך לשמוע בחג סוכות, להתענג על החג, לשמוע את הרב ליאור שליטא בענייני החג. אז פחות או יותר הדרשה הייתה כזאת. חג סוכות וארץ ישראל זה מצוות מאוד דומות. כי סוכה מקיימים מכל הגוף, וארץ ישראל גם מקיימים. מכאן ואילך הכל היה על ארץ ישראל. המטרה הייתה לדבר על ארץ ישראל, הסוכות רק היה דרך הכניסה. אז אני אומר על ארץ ישראל, ארץ ישראל והתלהבות. ואז הוא אמר ככה, אנחנו צוחקים, זה מילת הבדיחות, אבל הוא אדם תמים, אמר את זה בכל ליבו. הוא אמר, שמעתי של תלמידים מצטיינים או חיילים מצטיינים, נותנים להם נסיעה לחוץ לארץ, לטיול או לאיזה סיור. אבל זה צריך להיות העונש לתלמידים הרעים. תלמידים הגרועים, צריך להניש אותם, אתם יוצאים לחוץ לארץ. אבל זה גדול בישראל, איך הוא רואה את הדברים. זה החיים שלנו פה. אני חושב שזה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. בימים אלו העולם, כל הארץ מוצפת. פה, פה, הכל פה. הכל בארצנו הקדושה, הכל בירושלים, הכל בתורה. קרחת לכל הבא. סליחה על ההפרעה, שבת שלום.